הוועדה לבחינת יחסי ההון ושלטון הגישה את המלצותיה למבקר המדינה היוצא. המלצות מרחיקות לכת ונועדו להגביר את השקיפות ולשים חומות בין ההון לשלטון. השאלה היא כמובן האם ההמלצות הללו יושמו. שלום לעורך דין אלדד יניב. אהלן. ואתה היית חבר הוועדה, אתה הצגת בין היתר בעבר את אהוד ברק, את האחים עופר, את יצחק תשובה, את שרי אריסון. לא בדיוק היית רודף צדק. איך התחברת לוועדה הזאת? תראה, אני את הסיפור האישי שלי כבר סיפרתי בעבר בהרחבה בארץ, אבל זה נכון שאני הרבה שנים הצגתי את כל הטייקונים האלה, את כל בעלי ההון האלה, שיודעים ללעתת בתוך מוסדות השלטון, שיודעים להתעשר כתוצאה מקשר עם פוליטיקאים, כתוצאה מפתיחת דלתות, כתוצאה מקיצורי הליכים כאלה ואחרים, כתוצאה מהחלטות שמתקבלות בכנסת. וזה הפך במדינת ישראל לסכנה שלדעתנו מאיימת על המשך הדמוקרטיה הישראלית. אז תן לנו את הדוגמה הכי בולטת שבה רואים שההון בעצם משחית את השלטון. טוב, לא צריך יותר דוגמה ממה שהראה אתמול. אתמול נפתח משפט הולילנד, ואתה בעצם שומע עד שמספר שהם יוצאים לדרך עם פרויקט קטן ממדים והופכים אותו למפלצת עתירת ממדים, רק בזכות שוחד וכספי שלמונים, וקשר עם ראשי ערים, שני ראשי ערים, בעלי תפקידים בעירייה, אחד מראשי ערים הפך לימים לראש ממשלה. אז אתה מבין שלא צריך דוגמה יותר מוחצת מהדוגמה הזאת. השאלה עד כמה הבעיה, התופעה של הון שמשחית את השלטון היא בצמרת, שרים, חברי כנסת, ראשי ממשלה, או שהיא גם מגיעה לדרגים למטה? זה מגיע גם לרשויות מקומיות, גם לדרגים למטה, אבל אין ספק שיש פה שכבה של משפחות הון עשירות שהפכו לאוליגרכים, והם בדרך להפוך את מדינת ישראל לאוליגרכיה. זה שכבה דקה ששולטת בכוח, ששולטת באושר, ששולטת במשאבים ושולטת בשלטון. הקשר הזה הולך ומתהדק, ראשי ערים רואים את הקשר הזה. כשראשי ערים רואים שהקשר בין המשפחות האלה לפוליטיקאים בכירים הופך לעניין שגרתי, הקשר הזה גם מתהדק באמצעותם. היום האוליגרכים האלה משפיעים בתוך רשויות מקומיות, בתוך ועדות לתכנון ובנייה, ושם מתעשרים לא פחות מהפרטה של משאבי טבע. אז איך הוועדה שלכם מציעה להילחם בתופעה? קודם כל צריך לייצר פה שקיפות, צריך לטפל בזה כמו מכת מדינה וסכנה לדמוקרטיה הישראלית, לא פחות. זה לא יכול להיות מטופל בשום דרך אחרת, זה צריך להיות מטופל בצורה מאוד מאוד אגרסיבית על ידי מבקר המדינה הנכנס. אנחנו מבינים שהדוח הזה, כמו הרבה דוחות אחרים, יכול להפוך לאות מתה על ידי מבקר המדינה הנכנס. האחריות מוטלת עליו, אבל אין ספק שהכנסת ה-19 תהיה כנסת אחרת, עם חברי כנסת אחרים, צעירים, הרבה מאוד צעירים שיכנסו לכנסת. אני חושב שהדוח הזה או חלקיו יאומצו על ידי הכנסת הבאה. אבל אתה יודע שחברי הכנסת הם החתול ששומר על השמנת, והם לא כל כך יסוסו לחוקק פרקים בהמלצות שלכם שבעצם יצרו את הצעדים שלהם. תראה, חברי הכנסת ה-18 בוודאי לא יחוקקו את זה, כשעל שולחנם סמוכים נוחי דנקנר ושרי אריסון ויצחק תשובה ואחרים. אין ספק שהם לא יחוקקו את זה. הם מגיעים להילולות שלהם, הם מגיעים להילולות הרבנים, הם מגיעים לחתונות הפרטיות שלהם. משם לא תצמח הישועה. הישועה תצמח מכל מנהיגי הקיץ שעבר והקיץ הנוכחי. אתה תראה בכנסת ה-19 מנהיגות ומנהיגים צעירים שיכנסו לכנסת. הם ילחמו בשיטה, הרוח שלהם תהיה רוח אחרת. הם לא מחוברים לטייקונים, הם לא מחוברים לבעלי ההון האלה. השאלה אם יש כלים מעשיים שאתם מציעים כדי לבלום את התופעה. אם לינדן שטראוס היה נשאר בתפקידו, אין ספק שהוא היה עושה את זה. זה מאוד מצער שאנחנו מספידים את לינדן שטראוס ואומרים הוא עוזב בעוד כמה ימים את משרד מבקר המדינה ולא מאמינים שמבקר המדינה החדש ימשיך בדרכו, ימשיך במורשתו. עליו מוטלת האחריות. מבקר המדינה החדש זה מבקר שעבר שימוע בבית ראש הממשלה על ידי ראש הממשלה ואשתו. חובת ההוכחה היא עליו להוכיח שהוא לא בא לשרת את אדוניו. חובת ההוכחה עליו להוכיח שהוא לא בא לשרת את חברי הכנסת שקיימו למענו לובי בתוך הכנסת בגלל היכרות מוקדמת. חובת ההוכחה עליו שהוא לא בא לשרת את פרקליט משפחת נתניהו, שהוא מקורבו. אני לא יודע אם הוא יישם את הדוח הזה. הלוואי והוא יישם את זה. לינדן שטראוס בוודאי היה מיישם את זה. הכנסת ה-19 תיישם את זה. ואתה באמת מאמין שחברי הכנסת יחשפו את לוח הזמנים שלהם ועם מי הם מפגשים?
תראה, אנשים צעירים, כשאנשים צעירים יבחרו לכנסת, לא תהיה להם שום בעיה לעשות את זה. אנשים צעירים היום חושפים את ההתנהלות שלהם ברשתות החברתיות, באינסטגרם, בפייסבוק. הם מקיימים את הפגישות בבתי קפה, הם מקיימים את הפגישות לאין קול. הם מדווחים בסטטוסים ברשתות החברתיות על כל דבר שהם עושים. הם לא מכירים את המושג הזה חדרים סגורים. אני לא אמרתי שהכנסת ה-18 תעשה את זה. אין חשש שהיא תעשה את זה. אלה סמוכים על שולחנם של הטייקונים, הם לא יעשו את זה. הכנסת ה-19 תעשה את זה, כי כשיכנסו אנשים צעירים, זו שפתם. שפתם היא שקיפות, שפתם היא לדבר בגובה העיניים, הם לא מכירים מציאות אחרת. שאלה אחרונה, אלדד יניב, אתה רץ לכנסת? כן, אמרתי את זה כבר בעבר. ועם מי אתה תרוץ? אנחנו נרוץ במפלגה שלנו שתיקרא ארץ חדשה, אנחנו נפרסם את סדר היום שלנו, וגם אמרנו לפני הבחירות שנקבעו ובוטלו, אם סדר היום שלנו יאומץ על ידי איזושהי מפלגה בישראל, זה ייתר את הריצה שלנו. והמלחמה בהון ושלטון תחרט על דגלכם? כן, לגמרי. אמרתי את זה, זה חלק מהסיפור האישי שלי, זה חלק מהתיקון שלי, אני התחייבתי לזה, ואני מתכוון לעשות את זה בלי לראות בעיניים דבר. אלדד יניב, תודה רבה. תודה.